יש לנו את ההנחיות, אז פה זה הנחיות כלליות בעברית, ואחרי זה מתחתיו באנגלית, ואחרי זה יש לנו פה, דרך אגב, חלק ב' נדמה לי, עשיתי אותו בעברית. לא יודע, חלק השאלות עצמם הם בעברית, סליחה, כי זה בדיוק מקביל למה שיש במבחן. אוקיי, מה שזה מקביל למבחן, עשיתי בעברית. בסדר? ההנחיות והלמידה היא באנגלית. אוקיי, אז פה אני, מה שאני הייתי עושה כסטודנט, זה ממה שהייתי מתחיל. חד משמעית. בסדר? עכשיו, לא הייתי הולך על המסמך הזה, כלומר, פה מסודר לכם, אומר לכם את כל הנושאים שלמדנו בקורס. בסדר? עם קישורים, לאן שצריך. זה למשל SQL ב-10 דקות, פרייר מי שלא רואה את הסרטון. אתם יודעים מה, שכחו אפילו מהבחינה. זה נותן לך התחלה טובה מאוד ל-SQL. ואתם רואים את הסרטון שלי גם כשהעליתי לכם, יש אותו גם בעברית וגם באנגלית. רגע, אני בכלל באנגלית שכחתי מה שעשיתי בגוגל, שכחתי לעלות, העליתי אותו גם באנגלית וגם בעברית. הכל נמצא, כל הכישורים נמצאים בתוך המודל. אבל אתם צריכים לעשות לוגין לתוך אקדמי, עשיתי ככה הלינקים יעברו ולא תתקעו. בסדר? אתם עושים לוגין לאקדמי סיטי, אתם יכולים לשכוח מאקדמי סיטי, ואז הוא יפנח אתכם לאקדמי סיטי למקום הנכון. כל הכישורים הולכים למקום הנכון. אוקיי? יפה. זה מה שאני הייתי עושה כסטודנט. עובר על זה דבר דבר. אחרי שעברתי על הנושא הזה דבר דבר, דרך אגב, באמת הכל נמצא במסמך הזה. עכשיו, בואו נעלה רגע למעלה, ומפה יהיה לכם נוח יותר. אני העליתי לכם review questions בעברית ו-review questions באנגלית. בעברית, בואו נסתכל על העברית. יש פה שתי סרטונים. ה-review questions יש פה שתי חלקים. יש את החלק האמריקאי, שזה שאלות אמריקאית שהתשובה הנכונה היא בכולם. אין לי לא בסוף דבר, אבל בסרטון אני עברתי על כולם. אוקיי, יש תשובות, ממש מוקלטות, אבל אני רואה את הסרטון, אוקיי, חצי שעה שאני, אני חושב את הסרטון החצי שעה אני אקבל. בטח לא שעה. שאלות שאני העליתי, זה סגנון של השאלות שאתה תהיה, תקבל בפינה, אז אם אתה עובר על כל השאלות האלה, מצבך הוא מצוין, אוקיי? אם אתה רואה את הסרטון, כמובן תראה גם את התשובה ואני אתן גם הסבר. יתרה מזו, כשאני אתן גם את ההסבר, אני מרחיב טיפה גם על איזה טריקים יכולים להיות בשאלה מהסוג הזה. בסדר? אז באמת, נותן לך, אני הייתי אומר שהשאלות review questions של האמריקאי זה אחד, והשני, יש לך שאלות לגבי כלל החומר. בסדר? שזה אומר תאריך ה-IPL, קלנו בו המון זמן, נכון? בסדר? מה זה קובייה רב-ממדית? Fact Table לעומת Dimension Tables, את הכל אמרנו בכיתה. שאלות פתוחות? לא, זה מה שאני אומר. המבחן בנוי 40% שאלות אמריקאיות, אז בואו אני אכתוב את זה גם. מה? בוקר טוב. אוקיי, אני אומר, מבנה המבחן. דרך אגב, גם מועד א' וגם מועד ב' כבר נשלחו. כלומר, זהו, אני תמיד שולח את שתי הפעמים. כך שלא יהיה לי בייס, שהראשון יהיה איתה כאן, השני יהיה בייס, בלנס בשתי הפעמים. 10 שאלות, כל אחת, 4 נקודות. בסדר? זה חלק א'. בדיוק כמו שאמרתי בשיעור חזרה. חלק ב', שאלות נכון, לא נכון, ממד בדיוק כמו שהבטחתי, שזה בא מי ש... שאלות... שתי שאלות, כל אחד 10 נקודות, זה נותן לנו כבר 60 נקודות, כן? חלק ג' שאלות, אני קורא לזה שאלות פתוחות או דיון. 10 נקודות או 10%? 10 נקודות, כל אחד, אותו דבר. אוקיי? שחלק ג' פתוחות, או אני קורא לזה דיון, גם פה יש שתי שאלות. כל אחת 20 נקודות, כמה זה נותן לנו? 100. אבל יש גם חלק ד'. מה?
נכון. חלק, דלת, שאלה, בונוס, 5 נקודות. מה שזה אומר, שהמבחן הוא לא טריוויאלי. כשאני שם שאלת בונוס, זה אומר שלא כל אחד ייכנס לשם ויחשוב שהנה אני לא פה פנימיה, גם זה שהוא מורה כ-30 על הפנימיה. בסדר? אבל אתה יכול להגיע ל-105 ואין סיבה שלא. אני לא רוצה את זה ל-115 שנה בפורה. תמיד עובד. שפה צריך להיות מצוירתי. 5 נקודות יכול לתת מכאן, מישהו שכתוב את התשובה בכל מיני, באמת פשוטה, יכולה להיות מאוד מאוד פשוטה, 2 משפטים, אתה מקבל את ה-5 נקודות וקדימה. רק חשוב מאוד לחשוב טיפה או לצאת טיפה מהקופסה. כמות, ואני רק אוהב להוסיף אותם. השאר, השאלות האלה נכון, לא נכון, עברנו על הרבה מהסוג הזה, כמה שאלות האלה. האמת, אני לא רואה מישהו, מי שנכשל, אני באמת אתפלא אם יהיה מישהו שנכשל. מי שהיה פה בשיעורים, מי שהיה פה בחומר, אין סיכוי להתקשר, מי שנכשל זה כבר יהיה מישהו. האמת, אני לומד קורס לא פחות קל, מערכת שווי חברות, ושם יש יותר, פה אין נוסחאות בכלל. אין שום נוסחה, שם יש הרבה נוסחאות ואני לא נותן להם דף נוסחאות. ובחיים לא הארכתי את הזמן מעל שעתיים, כי זה חלק מהמסחר. אוקיי, אני ממשיך הלאה. החלק הבא, זה, אז כמו שאמרתי קודם, אני הייתי עובר על ה-review questions, יש 2 סרטונים, בסרטון אחד אני עובר על השאלות האמריקאיות, בסרטון השני אני עובר על השאלות הפתוחות, סלש, נכון, לא נכון. שימו לב שבדיון אני גם מרחיב על כל שאלה, אני לא מדבר רק על השאלה עצמה, אני גם מרחיב מעבר. וזה הכנה מצוינת לשאלה. אז אני, נגיד, הזמן שלכם מוגבל, מן הסתם, כן? אני הייתי מתחיל מהשאלות, מתחיל ללמוד בחינה מהשאלות חזרה. קלטתי אותן, אין סיכוי שאני לא אעבוד בחינה. זה המינימום שבמינימום. טוב אליו? אוקיי, כי באמת, חלק גדול מהבחינה אני עברתי תוך כדי זה שאני מסתכל בשאלות השאלות החדות. ככה אבל אני גם יודע שאתם התחלתם משום ידע כמעט, אז אני לא בא לזרוק עליכם כדי שתשלו חדים. בסדר? אבל אני חושב שהשאלות הכנה לבחינה, עם הסרטונים, עם ההסברים, הכנה מצוינת לבחינה, כהתחלה. 2, אז הייתי מתחיל עם זה, 2, עובר על ההנחיות ואיך להתכונן לבחינה, מתחיל לראות את הסרטונים. הייתי עובר על החלק הזה. מי שעושה את 2 הדברים האלה, הוא מורם בין 90% ל-100%. 3, מי שרוצה, שיסתכל על כל שאר החומר ששמתי באתר עצמי, באתר עצמי, לא רכב. אוקיי? רצוי שתבוא על הפרק הראשון אצלי בספר, אני צריך אותו מבחינה? לא. אוקיי? שמתי לכם סרטון של 4 שעות על SQL, נכון? של אחד הקורסים שפישרתי ליוטיוב, סרטון מעולה, אני צריך אותו לבחינה, התשובה היא לא. אבל הסרטונים ששמתי בחלק הזה, חובה לבחינה. אני אתן דוגמה, conform dimension, אוקיי? הזכרתי בשיעור, אוקיי? אבל לא נכנסתי לעומק כי גם הזמן מוגבל. אבל הסרטון הזה הוא 5 או 7 דקות, אם אני לא טועה, מסביר את זה מאוד יפה. באמת, לעבור הכל הזה, אני חושב תוך יום, יומיים, הכנה, להתכונן לבחינה הזאת, אתם פגז, בייחוד מי שעשה את ה... את כל ההסכמים שעברנו עליהם במשך הסמסטר ועצרנו את הטבלאות, אוקיי? ובזה זה סוגר לכם. מי ששם לב, פה אני גם מתייחס להסכמים שעשינו בכיתה. אוקיי, הכל נמצא כאן. שאלות עכשיו לגבי מבנה המבחן, איזה חומר צריך כדי לדעת להתכונן למבחן, בשמחה זה הזמן. להזכירכם, יש גם עבודה בכל מישהו שאל, אני לא רציתי להראות אותה בתקופה הזאת, לא רציתי למסור לך ללחץ, גם נתתי מצוון להגשה, את החלק האחרון שזה נקרא פרזנטיישן לייר, הספקנו כזה על חצי רגל, וזה גם היה חכם, למה? כי פרזנטיישן לייר, יש כל כך הרבה כלים, ולגרום לכם להיות מומחים לכל זה בפור ובאה, זה יהיה תבין, אבל לפחות להבין את הרעיון, מאוד חשוב. אז קצת הראיתי את הנושא הזה בכיתה, כבר הכנתי הנחיות מדויקות למטלה האחרונה, שזה הפרזנטיישן לייר. ממש צעצר. אני ממליץ לא לגוע בזה עד אחרי שתסיימו את הבחינות. אני נתתי לכם עד ה-15 במרץ, ואם יש צורך אני אעריך את זה גם ל-20 במרץ. אני גם אעריך את זה ל-20 במרץ, אוקיי? זה בקבוצות,
וזה חלק מהציון של העבודה. וכל מה שאתם צריכים לעשות בסוף אתם תראו בכתוב, אתם שולחים לי לינק, וכל מה שאתם עושים אמור להיות על האינטרנט. איך עושים את זה צעד צעד? אחרי שתגמרו את הבחינות, מישהו שמתחיל לעבוד על זה נתקל באיזשהו בעיה, תפנו אליי, אוקיי? ואני אהיה איתכם בקשר צורי. איזה תוכנה זה? איך? בפאור בי-איי. מספיק שאחד בקבוצה יהיה לו IBM, זה מספיק, אוקיי? לא צריכים לשאול את כל זה, כי אתם מרגישים הרי בקבוצה, אוקיי? אני אוכל גם תעשו את זה בקבוצה, בקבוצה לומדים יותר, אוקיי? בקבוצה, זה המטרה של זה. אוקיי, שאלות לגבי החלק הזה גם. אני ממליץ לא לגוע בזה עד אחר החינוך. אם אפשר, בראש לבקש להאריך את זה, פשוט לימות... אין לי בעיה. אז אני כבר אומר לך מאושר. בסדר? סליחה רגע. אוקיי? אתם שולפים נתונים על אחד הקוביות הראשונה, בעצם לא השנייה, ושם אני אתן לכם הנחיות, אתם יוצרים שתי דוחות, מאוד פשוט. קצת אתגר, כי אני לא יורד לפרטים, אנחנו עושים כל אחד מהם, אבל אני מצפה שתקרו אונליין, או קצת תשחקו עם זה, זה מאוד אינטואיטיבי. בסדר? יצרתם את שתי הדוחות, יש שם כפתור שנקרא פאבליש, מעלים את זה לשרת של מייקרוסופט, שם אני אומר לכם להכין לי דשבורד, ואני גם אומר לכם איך מתחילים לעשות את הדשבורד, מעבירים שתי קומפוננטים ושולחים לי שייר, ואז אני רואה שסיימתי את המטלה. למה המטלה הזאת היא מסכמת את הכל? כי היא תלויה גם כן שיהיה לכם את הבסיס לנתונים נכון. אם לא עשיתם את הבסיס לנתונים או לא עשינו את התרגילים שעשינו במשך הסמסטר, זה לא יעבוד. אז אני לא קורא שהבסיס לנתונים יעבוד. שתיים, כל דבר אני כתבתי גם במסמך לקרוא למשל לדשבורד, לקרוא לו בשם של הקבוצה שלכם. אבל כשאני עושה לי לינק, אני רואה. אולי אני צריך לציין, תדברו גם על הדשבורד בשמות הקבוצה. בסדר, זה קליק על איזה קומפונים שלי. ותכתבו את שמות הקבוצה. אני כבר יודע מהטים שבחרתם, אני כבר יודע פה פעם כמעט. אוקיי, שאלות עד כאן, כי מישהו רצה פה לשאול, כן. אני לא זוכר, נדמה לי 30%, לא זוכר כמה, נדמה לי 30%. של הפרויקט זה התרגילים. ככה אנחנו צריכים להגיש אותו כל, כולל התרגילים, וזה עד התאריך של התרגילים. כלומר, לא חייב להגיש את התרגילים עד לפני המבחן. נכון, עד ההגשה של הפרויקט עצמו. הפרויקט מה? הוא הסופי, ובשביל לא, מן סתם צריך לעשות את ה... לא. כל הרעיון זה שבאמת תלמידי זה ולא להכניס אותך סתם ללחפים אותה. אין מטרה. גם כן, זה סוג מקצוע כזה ש... זה לא הלחץ שחשוב. האמת, מה שאני מצפה לראות ב... תרגיל הזה שנתן לכם את האסיימנט האחרון למידה עצמית, אוקיי? יש איזה קומפוננט, אני עושה גרף, איך אני עושה גרף? ביג דיל. אני כותב את ה-Line Chart, Power BI, ביוטיוב, בינגו, אני רואה 10 סרטונים, באמת או לא. שם אותו, נגמר, ממשיך הלאה. זה החיים שלכם יותר נכון. בסדר? אוקיי. זה סוגר לנו לגבי כל הדרישות. עכשיו, יש מישהו, אני אין בעיה לעבור כל נושא שתמרצו, אני יכול לעבור שוב פעם על השאלות החזרה ולשים דגשים מה אסור לכם להיכנס לבחינה בלי, אוקיי? ואו, כשאתם רוצים, אתם תלכו אותי ואיך להלכות אתכם לבחינה, איך שתרצו. אז בואו נתחיל אולי שאני אעבור, ואז למי שיש לו שאלה, אז תעצרו אותי, זה הזמן שאי אפשר לעשות אינטראקציה בלי, בסדר? הנה, בואו נסתכל. לא יכול להיות סטודנט שייכנס לכיתה ולא יודע מה זה לבחינה, והוא לא יודע מה זה תהליך ה-ETA. חד משמעית, זה הלב של VI, אוקיי? יש שתי דברים שהם הלב של VI. אחד זה תהליך ה-ETA, והשני זה המודל הרב-ממדי, אוקיי? מודל, מה שקראנו לזה, ה-Multi-Dimensional Model של רלף קינר. לא צריכים לזכור את השם, רלף קינר, אני אעשה לך לקרוא את המסורה, אני מעט קינר, אוקיי? אבל השם שלו לא חשוב. הוא פשוט כתב את המודל הזה.
שתי הדברים האלה חובה לדעת. מה זה כולל תהליך ה-IPL, ומה כולל תהליך, ומה כולל הדמיון שלנו. שתיים, מי שזוכר אפילו בספר שלי, את התמונה הראשית בספר שלי, גם התמונה שנמצאת, תמונה דומה, לא זהה, גם באתר הקורס שלי, כן? אז בואו רגע אני אראה את זה. אוקיי, מי שסתכל קצת על הספר שלי וגם באתר עצמו יש, אני אעבור את זה כי זה חשוב, חשוב מאוד אפילו. בעצם התמונה הזאת לא סתם בחרתי אותה כדי להיות התמונה שלה, של הספר שלי. זה, יש לי את התהליך של BI. מה זה תהליך BI? תהליך BI זה שליפת נתונים, משתמש ב-ETL, שליפת נתונים, קודם כל יש לי תהליך ה-ETL, אוקיי? שליפת נתונים ממערכות תפעוליות, נכון? שולף את הנתונים, שם אותם על staging area. מי רוצה להזכיר לנו מה זה data staging area או staging area בקיצור? זה המקום שבו אני שולף נתונים איך שהם מהרבה מקורות, אוקיי? להזכירכם, BI התחיל לפני 25 שנים, 25 שנים. זה היה בזמנים ש-ERP עוד לא היה בכלל. ERP זה מערכת, מישהו יודע מה זה ERP? זה נהיה שלינו. בסדר? ERP אני לא אשם. ERP זה מערכת שיש לו בסיס נתונים אחד, ויש לו מלא תוכנות, למשל שירות לקוחות, ניהול ספקים, אוקיי? חשבונאות, מלאי, כל אלה זה תוכנות שונות. אבל כולם מכניסות נתונים, שולפות נתונים, מאותו בסיס נתונים. מה היה לפני זה? לפני זה היה לך מערכת של מלאי, אז היה לה את הבסיס נתונים שלה, מערכת ניהול לקוחות היה לה את הבסיס נתונים שלה, מערכת ספקים היה לה את הבסיס נתונים שלה. עכשיו אתה רוצה להתחיל להכין דוחות, אתה הולך לאיבוד. בשלב א', מה אני צריך לעשות? לשלוף נתונים מערכות תפעוליות. לאלה קוראים מערכות תפעוליות. אני שולף נתונים, זה האקסטרקט, ה-E וה-ETL. אף אחד לא נכנס לבחינה אם הוא לא יודע את זה. יש שאלה, אני אומר לכם, על ETL בוודאות, גם במועד א', גם במועד ב'. כלומר, לא תוכלו לברוח מלדעת תהליך ETL, אוקיי? כי זה הלב דיבה של הקורס הזה, אוקיי? וגם מה שראיתם, דרך אגב, מי ששם לב, אני לימדתי אתכם אולי, לדעתי, במניסיון חיי, בדרך הנכונה ללמוד ETL, למדתי את שפת ה-SQL. ובדרך הנכונה לא הולך להשתמש בכלי כמו פאור קוויר של אקסל, וזה לא עושה, אוקיי? לדעת גם את ההבדל בין מה שעשינו לבין פאור בי-איי, למה לוקח מת על הפאור בי-איי, צמתם, נכון? קבוצה צור, אוקיי? סמסטר הבא בעזרת השם, נראה לכם איך הרול סוף סוף, אוקיי? היה לנו, יהיה לנו גם יותר זמן, ולא נתגשר על כל הרבה הבעיות שהיו, ולא היו צריכות להיות בסמסטר הזה, ואז גם נשלים הרבה דברים שהייתם המורים מקורסים אחרים, אוקיי? אז א' כל, ה-E extract data מכל מיני בסיסי נתונים ואני שם אותם ב-Data Staging Area. יש כאלה שאומרים שה-Data Staging Area קשור ל-Data Warehouse, יש כאלה שאומרים שהוא בתור, הוא מחוץ לדעת, יש כאלה שאומרים שזה מחוץ, יש כאלה שאומרים שזה מפני. אני דוגע ש-Data Warehouse כולל הכל, בתוך מערכת כזאת שאחרי שטיפת נתונים, גם ה-Data Staging אבל זה סמנטי, לא קריטי. Data Staging Area זה המקום שאלה שאני שולב נתונים מכל מיני מערכות תפעוליות לאותו מקום איך שהם בשלב א'. שלב ב', מה אני עושה? מפעיל את ה-T, שזה ה-Transformation, נכון? אני ממיר את הנתונים. למה הכוונה ממיר נתונים? אז הנה לדוגמה, אם יש לי מערכת ניהול לקוחות, יש לי מערכת של חשבוניות, ואני כבר רואה שיש לי שם איזה חשבוני שמוצאת למישהו שלא מופיע ברשימת הלקוחות, זה לא יכול להיות, נכון? לא יכול להיות שאני מוצא חשבוני למישהו שהוא לא מופיע בקבלת הלקוחות, אז זה משהו שמישהו צריך לנהל אותו ולדעת לפתור, בסדר? אני אגש אליי לפני איזה שבועיים מישהו שרצה שאני אעבור להם ליישם Deep Learning לרמה מעל 90 או ל-90 יש שני אמרים, שאתה פי שאינטרנט שזה יש פי גאה.
שהוא רוצה שאני אפילו על אלגוריתם, שהוא מקבל כל מיני מסמכים, אני לזהות ממי הוא בא, ואיך הוא בא, ואיך לקרוא אותו, ואיך לעדכן גם מי נכנס לרוב. אוקיי? עכשיו, האם זה קשור ל-BI או משהו? אוקיי? למה Deep Learning? כי Deep Learning אתה עושה כל מיני אלגוריתם שיודעים גם לקרוא טקסט, ומראים אותם למתמטיקה מאוד גבוהה, ואז הוא מוצא כל מיני חסרים. זה לא תהליך BI. בסדר? מה שאנחנו עושים בטרנספורם, מקבלים את הדאטה מכל מיני מקורות, ומכניסים אותם לטבלאות מובלות, אוקיי? Dimension tables או fact tables. כלומר, יש לי טרנספורמציה, עשינו ניקוי נתונים, עשינו התאמת נתונים, הנתונים כמו שצריך, ואז עושים את הלוד, האל, ולוד לתוך טבלאות של dimensions וטבלאות של fact. בכל קובייה יש לי fact אחד, יש לי כמה dimensions. יכול להסביר שוב מה זה המניעי נתונים, מה זה אומר? המרת הנתונים זה אומר, למשל קיבלתי טבלת לקוחות מאחד מערכות התפעול שלי. קיבלתי בדיוק טבלה דומה ממערכת תפעולית אחרת. בסדר? נגיד קריאות או תלונות הציבור או הצעות הציבור, אני רוצה לשייך אותם, לשדך אותם. אז שלב א' רגע, רגע. יכול להיות שבן אדם יתפיסו אותו, את השם שלו לא נכון. אז אני כאן לנקות את הנתונים. אני אומר, במרה יש לי כמה תהליכים, קלינזינג, סקראבים, אבל לא ייכנס לכל זה ולא ידרוש כבר שתדע. האמרה זה לנקות את הנתונים ולהמיע אותם בצורה שיהיה לי אחידות, שיהיה לי בסופו של יום נתונים שאני יכול להזין לטבלת דין קסטומר. ואז יש לי טבלה אחת, טבלה, ואז אנחנו קוראים לה קונפורם דיימנשן. מה קוראים לה קונפורם דיימנשן? מה עושה אותה קונפורם? אז אני יכול להשתמש בה במספר קוביות. בסדר? כלומר, יש לי טבלת לקוחות, יש לי קובייה אחת שזה תלונות הציבור וקובייה אחרת שזה פניות, בסדר? ואני רוצה לעשות ניתוח גם כך וגם כך, זה שתי קוביות שונות, אני יכול להשתמש עם אותו מימד, נכון? לא צריך לייצר שתי מימדים. אז למימד מהסוג הזה נקרא קונפורם דיימנש, בסדר? יש לכם סרטון גם בקונפורם דיימנש, בסדר? יפה. אז תהליך הייתי איזה אקסטרקט, לשלוב נתונים במערכות הטיפול, טרנספורם, המרת הנתונים, אוקיי, לנקות אותם, לסדר אותם כך שיהיו מוכנים ונוכל להעביר אותם לטבלאות של dimensions או טבלאות עד כאן הכל בסדר? זה גם מה שעשינו עם השקסים השתמשנו ב-SPL לעשות את זה יפה הגענו לכאן, כל זה נעשה בדאטה וורהאוס מה יוצא מהדאטה וורהאוס? יש כאלה שאומרים שה-L וה-ATL כמו שאמרתי עכשיו, נכניס את הנתונים לתוך טבלאות של dimension, אוקיי. יש כאלה שאומרים, זה כולל עוד שלב. מה זה השלב הבא? זה לקחת את כל הנתונים האלה שמסודרים בטבלאות של fact ו-dimension, ולהכניס אותם לתוך שרת מיוחד שמשנה את הפרוטוקול, או שמשנה בעצם, הוא מסדר את הנתונים בפורמט אחר. כאילו זה באמת קובייה רב-מחדית. אז למשל, האנליסיס סרבר, של מייקרופון שלא היה נושא של הפרוץ הזה, דרך אגב הספר שלי, רוב הספר קובע שזה, ואיך הם יראים את זה בתוך השרת הזה, ואז מאותו רגע אתה מתחיל לחשוב על זה, כאילו יש לך טבלה רב-ממדית, אוקיי? יש לי טבלה עם שני ממדים, נכון? מה זה שטבלה בשלושה ממדים? היא עוד סיב, נכון? ופייקון כלומר, אם אתם רואים אתכם על ערים, ערים שלושה ממדים, ארבעה ממדים, שני מודים, לא ידעו אתכם על הרי נאמפאי, סיפר את נאמפאי, צליאתם בעבוד, תרצו לא תרצו. ובילה הם עוד שתהיו מוכנים. אבל אני אין כל הלב, בעצם העלה שלי תהיה לראות אתכם מתרוממים מאיפה שאתם מגיעים לעננה. אין סיבה שלא תדעו. לא ראיתי פה אפילו אחד שאין לו את היכולת להגיע לרמה חד משמעית. אוקיי, אבל אני אסדר לכם את החומר בצורה כזאת שזה יהיה כאן. הכי הכי נכון. ועד כמה זמן אני גם מפגיש לזה? שנתיים וחצי. למה? אני לא צוחק לך. למה? שהחומר יהיה לכם נרגיש ולמידה בצורה כזאת. אוקיי. יש מישהו שלא הבין את תהליך ה-ETL. מה השלב האחרון בתהליך BI? אחרי שהגענו, סיימנו את תהליך ה-ETL, מה השלב האחרון? זה ה-Presentation Layer ו-Data Mining. הזכרתי קודם. בסמסטר הבא אני אזכיר יותר.
יש לנו משהו שנקרא דאטה מיינינג. מה הייתי בין דאטה מיינינג ומשין לרנינג? ומונחים כאלה, מסמכים באוויר, אף אחד לא מבין מה ההבדל, נכון? אז דאטה מיינינג זה בעיקר משתמשים באלגוריתמים או מתודולוגיות, אוקיי? לנסות להבין את הנתונים שהם במסה ענקית. אבל מה הכל קובייה? יוכלים מתחילת הסמסטר? יש לנו מערכות תפעוליות. במערכות תפעוליות אנחנו חושבים את הנתונים לבסיס נתונים רציונלי. בסיס נתונים רציונלי הוא מורכב מאוסף של טבלאות, נכון? אז אני מכניס חשבוניות, מכניס לקוחות, כל הדברים האלה. ואז העברנו את זה לסדר הזה של Fact in Dimension. למה עשינו את זה? כי המבנה הזה הוא הרבה יותר קל לשטוף את הנתונים ולעשות להם סיכונים. למה, מה אני רוצה בדוח? בדוח מה אני רוצה? כמה מכרתי בכל חודש? רגע, שאלה אחרת, כמה מכרתי לך אפילו, נכון? או יותר נכון, כמה מכרתי לך בחשבונית ספציפית, או מה מכרתי לך בחשבונית ספציפית. אז אם אני רוצה לראות חשבונית ספציפית שלך, זה יהיה בבסיס נתונים רציונלי, שהוא מיועד למערכות תפקודיות. פלסט חשבונית, פעם הבאה אני בא לברר משהו, אני שולף כולה רשומה אחת, זה עובד מאוד מהר. לעומת זאת, אם אני רוצה לדעת כמה מכרתי בכל חודש, זה כבר ייקח לו המון זמן לחבר את כל הלקוחות ביחד, ייקח פה רגע. ולכן אנחנו ראינו את המבנה הזה של הדגש של מומן. במבנה של הדגש של מומן, אני יכול לעשות ניתוחים של אגרגציות לזהרות הרבה הרבה יותר. הזכרתי את האנליזה סרבר. אוקיי, אחת הסיבות שמשתמשים איתו, הוא עושה המון אגרגציות גם לפני שביקשת. יתרה מזו, אם הוא רואה שאתה מבקש אגרגציות חוזר עליהן, הוא כבר מכיר לך אותם גם הפעם הבאה. אז הוא עושה ביום איתה את זה שכבר יש לו מקום בביס. אוקיי? אז זה רק להרחבה, לא נדרש. אוקיי, החלק האחרון זה הפרזנטיישן לר, דאטה מיינינג. דאטה מיינינג מועד, כן, לחקור הנתונים ברמה של הבנת הנתונים עצמם, אוקיי? אני לא מנסה בדרך כלל לעשות פרדיקשן, זה לא דאטה מיינינג, למרות שיש כאן שיטענו שגם פיזוי זה שייך לדאטה מיינינג, לדעתי זה לא שייך לשיטה. אוקיי? בסדר, שאלות? זה תהליך BI. אז תהליך ETL קלוי בתוך תהליך BI, תשובה היא חד משמעית, כן. האם המודל הרב-ממדי הוא חלק מ-BI? חד משמעית, כן. אז כלומר, אם אני אומר לכם, תתארו לי תהליך ה-BI, אסור לסטודנט להיכנס לבחינה והוא לא יודע את התשובה הזאת. חד משמעית, עד כיף לא מכיר. אוקיי, אז הציור הזה מעולה לכם וגם נמצא באתר שלי. נשמתי, נדמה לי ששם שמתי, לא זוכר כבר איזה ציור שם שמתי. כן, זה די דומה לזה, דרך אגב. זה בעצם אותו דבר חוץ מהחלק הזה של הפרזנט. זה אותו ציור רק, סגנון ציור. בסדר? זה תהליך ה-BI. תהליך ה-ETF, כל אחד יודע, נכון? יפה. איזה סוגי ממדים יש? דיברנו על ממד התאריך. זוכרים את ממד התאריך? גם יצאו לאחר כזה. נתת לכם את הכל ואיך אני יצר ממד של תאריך, שבו הפריימרי קי, אפילו הפכנו אותו להיות אינטג'ר, אבל אינטג'ר חכם, שהיה לו את השנה, חודש ויום, נכון? ואז גם אם אני מסתכל על הפריימרי קי, אני גם יודע איזה יום זה בשנה, נכון? זוכרים? אז תחזרו על החומר שעשינו את הפליטה. ה-SQLים האלה שווים זהב, מיד על הלב. תעברו עליהם. בסדר? קיבלתם שם המתנה, בדרך כלל יש לי ללמד קורס BI ברמה הזאת, לא נכנס לעומק הזה, אבל ברמה הזאת. אז תרצו את תהנים. שאלות. יש מישהו שלא יודע את תהליך ה-ETL? יש מישהו שלא יודע מה תהליך ה-BI כולל? אסור לו להיכנס לתחיל. חד משמעית. הוא הייתה לכמו הבט, יש שאלות. הגיוני, לא? כן. חד משמעית. אז אוקיי. דאטה סטייג'ינג אריה, מה אמרנו, מה זה דאטה סטייג'ינג אריה? דאטה סטייג'ינג אריה זה המקום שבו אני שולף את הנתונים במערכות התפעול ושם אותם כדי שאני אפעיל על זה את תהליך ה-ETL. אבל זה בדיוק התשובה
הנכונה. הלאה. אוקיי, בינה עסקית בשירות עצמי. זה היד הכללי האמת שבזה, זה גם שמתי את זה. יכול להיות שאני אשאל, זה יוצא של שאלה כזאת, מה הרעיון פה? למה אנחנו משתמשים בביה? אנחנו שופים את הנתונים, סוברים אותם, אפשר לשלוף את הנתונים, אפשר לעשות אגרגציה. הגעתי לאגרגציה וראיתי שבאמת כל מי שקונה חלב, קונה גם די תואם לתנות, מה שנשמע לי בין כל מיני לתנות. זה לא נגיד לי, זה מה שאני חושב לעשות את הפרק. זה ככה ביה כדי להביא את זה בוס כזה, עדה למים בתוך הביה. וטוב עדיין שלא הייתי מגיע אליה, רק סתם מסתכל על זה. ואיך נגיד לתובנה אחת ניסו להסביר את זה, שמו לב שביום ראשון יש את משחקי הפוטבול. והדברים רבים לראות פוטבול. וכשהפוטבול הם רואים את הפוטבול, אצלך לא אוכל להביא ביר. ביר עבודי. אז שמו לב שבעצם, אחרי שרואים את הפוטבול, אמורים לשתות גם בירה. ובדרך כלל גם יש להם ילדים קטנים. אז אני שואל אותך מבקש שאתה קונה את הבירה לפוטבול, תקנה גם דייטר. וזה גרם לעשות מה? לשנות את אותה צורת מבנה המלאי, שאתה שם דייפרים ליד בירה, נכון? ואתה יודע שהוא ייקח את בירה שלא ישכח של בן דייפר. הרבה פעמים קורה לכם, אתם מקבלים שירות מאיזשהו מישהו, מאיזשהו... ואז הוא שואל אותו, אולי אתה רוצה גם וכך וכך, ומאיפה זה בא לו? זה בעצם ניתוח של BI שמזין מערכת טיפולית. אז מערכת טיפולית מכניסה נתונים, אני מנתח אותה, מחזיר למערכת הטיפולית לתת המלצות, recommendation system. אוקיי? יש כאלה שוב, הרקומנדשן סיסטם, יש כאלה שהתעלו שזה ביה, שזה משינרי, ויש כאלה שהתעלו שזה דאטה מיינר. ממש לא חשוב, האמת זה די גבולי. אני הייתי שם אותו דווקא בדאטה מיינר, שהוא קשור לביה, כי הוא ביה שנכנס לתוך מערכת הטיפולית. אבל הסמנטיקה, אם זה שייך לתחום הזה או הזה, היא פחות חשובה. הסלף-סרוויס, BI זה עוד extension במובן האחר, במובן שאני בעצם רוצה להוריד, כאילו לא להוריד באמת, יותר, כלומר אני מנהל באיזושהי חברה, אני רוצה איזה דוח מהר, אני לא רוצה לחכות או שאני אגיש בקשה לצוות שנמצא, שעושה את ה-BI, אני רוצה לעשות את זה לבד. האם אני יכול או לא יכול לעשות את זה? אז התשובה היא, הנכונה שצריכה להיות בחברה אמיתית, זה שיהיה לי צוות BI שמחליט את התמונים כמו שצריך, ואז נותן כלי שהוא יכולים ליצור איתו דוחות. יש כאלה שעקרו את זה קצת פחות, כמו הפאור BI, למה הפאור BI נולד? כביכול תעשה הכל בעצמך. אז זה סלף סרוויס BI. אם אתם שואלים אותי, אני הייתי נמנע מזה. אבל לדעת לפחות שהמונח הזה קיים. עכשיו, פה גם הסברתי בתשובה שלי מה זה. זה תחום מבנה עסקית הגדל, מאחר וצוות ה-BI אינו מסוגל לבצע את כל העבודתו בעצמו, זה לא נכון, כן? מסוגל, השאלה אם הוא צריך להתעסק בכל דבר ודבר. יכול לגרום לבעיות בארגונים גדולים, ולכן יש לאסור את השימוש בו. לא הייתי עושה את השימוש, כל זמן שאחרים לא צריכים להיות תלויים לעבודה של מישהו אחר שהוא לא מקצוע, כן? אז לאסור אותו זה דבילי, אבל לא הייתי מסתמך עליו. יכול לספק את צרכי האינפורמציה של עובדים, עד נקודה מסוימת, התשובה חד משמעית, כן, אני כעובד, אני עושה תפקיד מסוים, אני יכול לקחת אפילו נתונים שהארגון שלי אפילו לא אוסף אותם, לצרכים ספציפיים, עושה אותם, וממשיך הלאה. אבל האם אני הייתי מסתמך מבחינה ארגונית על סלף סרוויס ממש לא? אוקיי, התשובה C נכונה עם כל ההסתייגויות שאמרתי. כמה ממדים יש בקוביה רב-ממדית? זה גם כן, אסור לאף אחד לפקשי שאלה מהסוג הזה. כמה ממדים, קודם כל, אם אני מסתכל על פקטר, איזה סוג של עמותות יש לי בפקטר? כמה סוג העמותות יש לי? חייבים לזה, נכון? יש לי עמודות שהן מתחברות ל... ממדים, נכון? ואיך כשאני מתחברות לממדים, לאיזה עמודה בממד? לפריימריטי של הממד. אז יש לי טבלאות ממד. יש לי טבלאות ממד. אפשר למחות פה? כן.
יש לי פה טבלאות ממד, למשל היה לנו את הדים, למשל בפרויקט שנתתי לכם את הפרזנטציה, זה עשינו במשך הסמסטר, אם אתם זוכרים, יצרנו טבלה של פקט-טסק, נכון? ופה היה לי כמה עמודות, תכף אתם תגידו לי, יש לי פה עוד, במקרה שלנו היה לנו רק עמודה אחת. מה קרה, נגמר השיעור? אין בו. אוקיי. היה לנו ארבעה דים דיימנשן. אם אני זוכר אחד הימן, היה לנו דים טייפ, שזה היה, אם זה בג'ט או אקטואל, אז בכולם יש לי פריימריטי. בכולם יש לי פריימריטי. מה עושה פריימריטי דרך אגב? מה מטרתו? מה מיוחד בו? שהוא ייחודי. נכון. כל שורה מקבלת חד-ערכי. חד-ערכי, יפה. למה? כי מטרתו הוא, כי מטרתו מהי? להגיד שהשורה הזאת שונה מהשורה הזאת. גם מקשר לטובה. או. אז א' כל התפקיד הראשי זה שכל שורה היא שונה מהאחרת. יפה. שתיים, אני יכול לקשר את השורה הזאת עם השורה הזאת, ואז יש לי קשר בשתי הטבלאות האלה. דרך אגב, איך אני קורא לקישור מכאן לכאן? זה, פה יהיה foreign key, זה מפתח זר. מפתח זר שמתחבר למפתח ראשי, נכון או לא? שתיים, לכל ממד יהיה לי שורה בטבלת הפק. אני חושב שזה הלב ליבה של מערכת בי איי. ופה יש לי עוד דיימנשן, שורה הזאת. אז עכשיו, מי יכול להגיד לי כמה שורות כאלו יהיו פה? לפי מספר הממדים, נכון? אז קודם כל, בפקט לבל יש לי שורות, סליחה, עמודות, שכל עמודה מתחבר לממד. זה החלק הראשון. מה יש לי בחלק השני? אז אלה הולכים לממדים. measure, זה dimension. בסדר? מה לזה קראנו? לזה קראנו measures. אוקיי, measures זה מה זה? מדדים. בסדר? אני דאגתי בבחינה לנסות, איפה שאכלתי את זה, לעשות גם dimensions, איפה שכתבתי במדד, לא, ממד, אז כתבתי dimension, איפה שזה ממד. אבל לזכור, ממד, אוקיי, זה dimension, מדד זה measure, בסדר? עכשיו, בקוביה שהתעסקנו בה, וזה גם מה שיש לכם בתרגיל, היה לנו בסך הכל עמודה אחת, והיא נקראת אמר. אז פה יש לי מספרים. האם יכלתי לשים שם עוד? כמובן, יכלתי אולי לשים את הכמות, נכון? יכלתי לשים את המחיר, וכן הלאה וכן הלאה. כל אלה יהיו מדדים. בסדר? אז אפשר לחשוב על זה, כמו שאמרתי בכיתה, כשלמדנו את החומר הזה, אפשר לחשוב על זה בעצם, אלה האינדקס של הקובייה, אלה מהן האינדקסים של הקובייה, וזה מה יש לי בתוך אותו אינדקס. אז אם אני מסתכל על החדר הזה, יש לי שלושה ממדים, נכון? גובה, רוחב ורוחב, כן? אז אני יכול למצוא סטודנט-סטודנט, בסדר? אז אם אני רוצה לקרוא את המשקע של סטודנט, לפי איפה שהוא יושב, אחד יעשה מזה, קוביה חמימות. בסדר? זה הלב של קוביה. יש לי מספר, מספר השורות, העמודות פה יהיה כמספר הממדים פלוס המדדים. האם יש קשר בין מספר המדדים למספר הממדים? לא חייב להיות, נכון? האם פה אני יכול לשאול לי יותר מפה או ההפך? כן. אין קשר. אוקיי, דאטה וורהאוס. אז ד' זה אנחנו כמה שרוצים הגבלה ידיים עם מקורות המחשוב. אני ציינתי גם בשיעור, שלמרות שד' נכון, בחיים האמיתיים לא תראה קובייה שהיא מעל 15 ממדים, זה היה פשוט קובייה שתתלך לאיבוד. חד משמעית תלך לי.
מה מהמשפטים על ה-ETL לא נכון? גם את זה עבד ורק, זה הכל בסרטונים. עברת על ETL, אני לא אסחב לכם את כל הזמן, ואתם יכולים לראות. המטרה של שאלה 6, זה רק כדי שתהיו מעודכנים, מה זה Data Mining, הזכרתי קודם. Decision Support System, זה מערכות לתמיכה וקבלת החלטות. יש כאלה שטוענים שזה לא חלק מ-BI, אני טוען שזה כן, ורוב האנשים טוענים שזה כן. אבל רק שתדעו, כי אני ידעתי שלא היה לכם קורס במדעי המחשב. אז פה זה רק השלמה קטנה, זאת הייתה המטרה של השאלה הזאת. ופה נתתי פה, זו שאלה יפה יפייה, גם יש משהו מהסגנון הזה גם בבחינה. חשוב להבחין בין מה זה ממד למדד, אוקיי? אז אם אני מדבר על חנות שצריכה לאסוף נתונים, ואומרים לי שהנתונים שאספו הם נתוני מחירות הכוללים, תאריכים, מחוזות, כמות נמכרת, מוצרים ושיעור ההחזקות. יש לי פה חמישה נתונים. מה יכול להיות פה מדד ומה יכול להיות פה ממד? אז ממד זה אישות, נכון? אז אפילו אם לא הייתי יודע, אם תאריך מישהו יכול לקפות אחרי כל הסמסטר הזה? תאריך זה ממד, נכון? ממד הזמן. אוקיי, כאן אני רוצה לעשות ניתוח לפי יום, חודש, האם זה סוף שבוע, האם זה אמצע שבוע, וגם עשינו את זה בין הסמסטר, אוקיי? אוקיי, עכשיו מחוזות, regions, אני רוצה לעשות ניתוח לפי מחוזות, אז זה ממד באופן טבעי, נכון? הלאה, כמות נמכרת, כמות זה כבר אומר לי מה, לתחת לזה הכמות, זה יהיה מדד, אוקיי? ומוצרים, אז אני רוצה גם לעשות ניתוח, יכול להיות שאני רוצה לעשות ממד המוצרים, יכול להיות גם מורכב, מה נכנסנו לעומק, אפשר הכל להסכים, אבל ממד המוצרים יכול להיות בנוי מקטגוריות כלליות, חלבים, בשרים, יכול להיות, אוקיי? ובתוך חלבים ובשרים אני יכול לחלק את זה לכל מיני סאב קטגוריות, ואחרי זה המוצר עצמו, ואז אני יכול לקבל דוחות, כמה מכרתי חלבי יחסית לבשרים, אוקיי? ואז לפרק את הנתונים האלה לפי מחוזות. ואני יכול להיות שיש מקומות שאוהבים בשר, אני אשלב יותר בשר שם, ויש מקומות שאוהבים יותר חלבי, אני אשלב יותר מוצרי החלב ולבלבלב. עוד, מה עוד נשארנו? שיעור החזרות, זה האחוז שכמה מהכמות הוחזרה. זה גם מדד. אז זה סוג של שאלה קלאסית לבחינה. אוקיי, יש לנו פה שאלות, נכון או לא נכון, בינה מלאכותית מאפשרת לארגונים יתרון עסקי משימוש בנתונים, הרי זה כל הסיבה, נכון או לא? אם לא, אז למה עשינו את כל זה? ומה הסיבה? הסיבה היא פשוט מאוד, אני לומד את הנתונים, את מה שקורה בעסק שלי, אני מכיר בעסק שלי מאוד מאוד טוב. אני יודע איזה מוצרים אני מוכר, אני יודע איזה אזורים אני מוכר אותם, אוקיי? מה זה נותן? נותן יתרון יחסי, וגם מי שאין לו את היכולות האלה. אמרת שלצפות ולחזות זה machine learning. כן? אמרת שלצפות ולחזות זה machine learning. אז זה מה שאני אמרתי, זה border line, שמישהו שיגיד לך זה שער machine learning, ויש לך פעם שיגיד לך שער ל-BI, אוקיי? אם אתה שואל אותי, 95% מהאלגוריתמים הם ב-machine learning, אוקיי? SVN, אף אחד לא יתבקח איתך שהוא לא אלגוריתם ששייך ל-BI, אבל הוא מתעסק בחיזור, אוקיי? קלסיפיקציה, האם זה machine learning או האם זה BI. אז כל אחד יכול להתווכח שכאן וכאן. אבל זה לא העיקר, העיקר זה שאם אני יש לי בסיס נתונים מסודר, מאורגן, אני יכול להוציא ממנו דוחות עדכניים, אני יודע בדיוק מה שקורה בעת, ללא ספק זה הרבה יותר טוב ממישהו שהוא לא יודע מה קורה. וזו התשובה הפגזית. מערכת ניהול לקוחות מפיקוח מפיקה תועלת ממערכת BI. דיברנו על זה קודם, נכון? חד משמעית, כן. אני מנתח את הלקוחות שלי, לפי המקורות, אתה נראה את הדוגמה קודם, כן? יש מה שנקרא basket analysis, אוקיי? אנשים קונים, ואז אני לוקח את כל מכלול הפניות שלהם, ואז אני מסתכל מה יש להם, איזה מוצרים יש להם. ואז אני בודק, מי שקנה את זה, מה הוא סביר להניח שיקנה? ואז בא לי לקוח שקנה את כל אלו, או לא קנה את הנוסף
שכולם קוראים כמעט. הביאה ואני אמליץ, נכון? אז זה גם בסוג של למה ביאה, נתוני הביאה שמאורגנים, לפי סוג, לפי פרודקט, אני יכול לקבל תוצאות הרבה יותר טובות, זה חד משמעית, מערכת כזאת יכולה להפיק תוצאות. כן. אני לא אכנס לשאול מה מערכת ניהול לקוחות עושה, אלא רק ברמה שעכשיו דיברתי. לא נכנס, גם מערכת ניהול ספקים. יש כל כך הרבה מערכות ניהול ספקים. בויג למשל, ידועה שהקימה את אחת מהמערכות supply chain management הטובה בין הטובות בעולם, וולמארט, השקיעו עוד תועפות, הם הלכו בכיוון ההפוך של אמזון. אמזון השקיעו בניהול לקוחות בעיקר. חירה למקורה, דליבר. אז הדברים שעלה כללי שזה מתעסק עם לקוחות. והסיבה שאני רציתי לשים את השאלה דווקא בפינה ולהזכיר את המונח הזה, כי זה באמת פשע אליכם שתצאו מפה מהאוניברסיטה ולא תדעו את המונח הזה. סתם כאב לי. בגלל זה שמתי אותו שם, לא כדי לבחון אותך. לא בהכרח. לא בהכרח. דרך אגב, היום CRM זה הפך להיות אחד המפלצות השוות המון ביום. היום כל הנושא הזה שCRM הפך להיות Deep Learning Big Time. כלומר, יש לך את ה-BI, מעליו יש Machine Learning, מעליו Deep Learning. ואתה רוצה להתעסק עם לקוחות, אפילו לדבר איתו אוטומטית, אוקיי? כלומר, התחום הזה הלך וגדל וגדל אין סוף. אז לא לדעת לפחות מה המונח הזה מדבר, זה יהיה הזוי. בכל מקרה, לא על זה אני בא לבחון אותך, אם את יודעת מה זה CRM. אוקיי, אני הזכרתי את ההבדל בין בלנס סקורקארד לדוחות, והזכרתי גם, יש לנו דוחות, יש לנו דשבורד, אתם מדרשים להכין בעבודה דשבורד, דשבורד נעשה על ידי לקיחת נתונים מדוחות ספציפיים. מה המטרה של דשבורד? דשבורד נועד לספק לי אינפורמציה לבעל תפקיד מסוים. אז יכול להיות שיש לי מלא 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 דוחות, מישהו יכול מלא מלא דוחות. עכשיו אני מסתכל, מה רלוונטי לסמנכ"ל כוח אדם? אז אני עם כל הדוחות האלה בונה לו דף אחד שנקרא דשבורד ושם לו את כל הקומפוננטים שהוא צריך לתפקיד שלו. בסדר? כל הדברים האלה דיברתי, אני גם עשיתי בסרטון, תוכלו לראות. אני רוצה, הנה, מה ההבדל בין דוח לדשבורד, גם דיברנו, וכן הלאה. זה גם שאלה מאוד חשובה. והאמת, אני שמתי עליה דגש מאוד, האמת, גם הסמסטר הבא אני אדגיש גם פעם ראשונה, תראו באמת מערכת המתאים, עד שדיברנו על חלקים. למה אני לא אהבתי את הפאוור? לא שלא אהבתי, הוא כלי מצוין למישהו שיש לו משרד קטן, בינוני, עד בינוני הוא מעולה, אוקיי? אבל לארגון אמיתי, מה אנחנו עושים בפאוור בי איי? בפאוור בי איי למשל, אם אני שולף נתונים באיזשהו מקום, הנתונים עדיין נמצאים בצורה שהם נמצאים במקור. אז כל התהליך של ההמרה וכל הדברים האלה אני יכול לבנות לי מהם כביכול dimension tables, או יותר נכון, מעין ויואים כאלה, כן? זה מעין טבלה וירטואלית שבנויה על הטבלאות המקוריות, על החומר המקורי. הוא לא מייצר לי טבלאות פיזיות של dimension או טבלה פיזית של fact. כשעשינו את התרגילים במשך הסמסטר, שלחנו נתונים, נכון? ויצרנו ממש טבלאות של dimension וטבלאות של fact. פאוור בי איי לא עושה את זה. הוא מתקשר למקור, הנתונים האלה מגיעים אליי, אני מתחיל להמיר אותם בפורמט הפנימי שלו, וממנו אני מייצר את הדוחות. דרך אגב, הם היו מודעים לכך כשפאוור בי איי יצא בפעם הראשונה, זה מה שהם היו עושים. עכשיו הם מאפשרים אפשרות של להתחבר למקור, כן? והקשר הוא לא שולף את כל הנתונים אליו. אני לא אכנס לזה. אני רק בעבודה, תשימו לב, התקשתי לכם, כשאתם שולפים את הנתונים, תעשו את זה אימפורט
ולא direct connection. כשתגיעו לשם, תבינו את זה, כתבתי בסוגריים, ומה הכוונה. כן. כן, Power BI עושה את כל התהליך של ה-ETL על ידי קוד, שכל פעם שאני אפעיל את הדוח, הוא יצא לעשות אותו. לעומת זאת, במערכת BI שמוססת על כלים כמו Business Object, SSML שהשתמשנו, פה אנחנו שולפים נתונים ומכניסים אותם לתוך טבלאות פיזיות במבנה של מולטי-דיימנשנל מודל. משם אנחנו יכולים לייצר את הדוח. ואז כשאני שולף דוח, אני שולף את הדוח מאיזה נתונים, מאיזה מקום? מהטבלאות החדשות, לא מהמקום. וזה הבדל ענקי מבחינת הדוח. כל השאלות האלה, האמת, נתתי הסברים. תסתכלו על הסרטונים שלי. בואו אולי ניקח איזו דוגמה קצת לשנן טיפה SQL. דרך אגב, כשאני כותב select, מה ה-select עושה? הוא שולף, נכון? הוא retrieve, שולף, נכון? לוחם את הקרוד, ארבעת הדברים שיש לנו בפקודות SQL, קרוד זה CRUD. C למה? זה לייצר, create. create זה insert. הכנסת נתונים לתוך טבלה, הוא מוסיף לשורה, זה ה-insert וה-create. R זה retrieve, זה לשלוף. אז פה למשל זאת שאיפת שליפה, נכון? select, אז זה שליפה, זה retrieve, אוקיי? I-U זה ל-update, אוקיי? I-U זה ל-update, ו-D זה delete, delete מה? delete שורות, לא למחוק את ה... טבלה בעצמה כולה. זה דראפ. אוקיי? זה לא שייך לתמוד. ארבעת הפעולות שאני עושה בשאילת SQL למניפולציה של נתונים, זה קריאט, זה ריטריב, זה אפדט, וזה דיליט. הכוונה לנתונים שנמצאים בתוך טבלה. בסדר? מה שאתה? מאוד פשוט. בסדר? פה כשאני שולף, כמה עמודות אני שולף בסלקט הזה? כמה עמודות אני שולף בסלקט הזה? יפה, כל העמודות שיש לי בטבלה. כוכבית, זה אומר את כולם. ואם הייתי רוצה ארבע עמודות ספציפיות, הייתי צריך לקרוא את שם העמודה עצמה. נכון. וזה גם כן, דרך אגב, גם בסרטון, אם תסתכלו בסרטון, עברתי, הקדשתי, הדגשתי גם. אוקיי. בוא נמשיך הלאה. ה-Where, מה התפקיד של ה-Where? מי רוצה להגיד לנו? ל-Where יש שתי תפקידים. איך אמרתי? שני תפקידים? כן, שני תפקידים. שני תפקידים. תפקיד אחד זה לחבר בין טבלאות, שזה מה שיש לנו כאן. מי יכול להגיד לי עוד איזה תפקיד? לסנן איזה שורות אני רוצה. בסדר? אתה אומר אולי דוגמה. אוקיי? אז ה-Where יש לו שתי תפקידים. אחד זה לחבר בין שתי טבלאות, אוקיי? והשנייה זה לסנן איזה שורות אני שולל. שתיים, עכשיו, happy center, אחרי שאמרתי את זה, החיבור בין טבלאות רחב לעשות על ידי וויר, למדנו גם פקודת הג'וין. אוקיי? ג'וין, סליחה, הג'וין. ויש כמה פקודות של ג'וין, תראה ואני אעבור על חלק מהם. אז פה יש לי בעצם חיבור של טבלת הלקוחות, אני משתמש בעמודת customer number, לחבר אותה לטבלת ההזמנות, ה-orders, גם באותו... כלומר, אני חיברתי פה את שתי הטבלות, So far so good? מול, הלאה, יפה. האמת, החלק השני נותן לי מעין סינון. בחלק השני אני מסנן איזה שורות תראה לי. תראה לי רק שורות שבהם הקונטקט first name, כלומר, בקסטומר, רק למי שנקרא ג'ין, אוקיי? כלומר, קשור את שתי הטבלאות האלו, תראה לי את כל העמודות משתי הטבלאות, נכון? משתי הטבלאות, אבל רק לעובד או עובדת, מי שנהיה שם, רק ללקוח, סליחה, רק ללקוח, שהשם שלו הוא ג'ין. זה החלק השני. יש לי פה שתי, אחד זה חיבור הטבלאות, ופה זה קונדישן איזה שורות להחזיר. אוקיי? למדנו גם, בוא נראה אולי,
רגע אחד, מה הפקודה הבאה מבצעת? מראה את נתוני הלקוחות ששמם הינו ג'ין? זה נכון. רגע, מראה רק לקוחות שכבר קנו בעבר? מה אתם אומרים? נכון או לא נכון? אני יודע שבי נכון. שנייה, בוא נראה רגע עם סי נכון, וכך? אני כבר חוזר. האם זה מראה רק לקוחות שכבר קנו בעבר? למה לא? הוא מחובר לאורדר. מה יש לי באורדר? זה הזמנות, נכון? אז אם מישהו שלא הזמין, האם אני אראה אותו? השאלה היא מי שלא הזמין. אני לא אראה אותו, נכון? אז אחר להיות מישהו שקנה בעבר, אחרת הוא לא יהיה בטבלת האורדר. כי כשאני בונה נכון את טבלת האורדר, חייב להיות לי טבלת לקוחות, נכון? יש לו פריימרי קי. והפריימרי קי הזה חייב להיות מחובר לטבלת ההזמנות עם פורן קי, פורן קי מטבלת האורדרס לפריימרי קי בטבלת הלקוחות. ואם אני עושה את הקישור הזה נכון, לא יכולה להיות טבלה, לא יכולה להיות הזמנה, כן, שלא נמצא בטבלת הלקוחות. אז אם מישהו שלא הזמין, הוא נמצא בטבלת הלקוחות, אבל הוא לא הזמין אף פעם, כשאני מחבר את השתיים, כל הלקוחות שאלה עם הזמנות לא יופיעו בכלל. אז סי נכון. יפה. אז רגע, קודם כל אנחנו יודעים שסי נכון. אבל הבנו למה? האמת שזה חשוב, כי יש גם שאלה בבחינה, לא זוכר מועד א' ומועד. יש לי באופן כללי, ואז תבינו באופן, אני רוצה לעבור על זה. פה יש לי פריימרי קי, פה זה פריימרי קי של האורדרס. ופה אני שם פה פריימרי קי של קסטומרס. כלומר, הטור הזה משוייך לזה. אז איזה מהם קשר יש לי? אחד לרבים, נכון? בסדר? כלומר, יכול להיות שמישהו שיזמין כמה הזמנות. So far so good? בסדר? יפה. יכול להיות, עכשיו אם אני מחבר את השתיים בקישור מהסוג הזה, בכלל זה קישור שנקרא join, inner join, אוקיי? כלומר, הוא יביא לי רק את השורות שבהן יש לי גם פה וגם פה את אותו מספר. אותה, יש לי שורות שיש להן את אותו מספר באותן עמודות. אם לא, השורות האלה תעלמנו. בסדר? איך אני יכול למצוא למשל, סתם הייתי שואל, לא שאלתי, אבל אם הייתי שואל, האם אתם יכולים למצוא אם מישהו פה הכניס חשבונית מזויפת למישהו שלא קיים? איך הייתם יכולים למצוא את זה? הייתם יכולים לעשות שיתוף בין השתיים, נכון? אבל הייתי רוצה לעשות את זה בצורה כזאת שיצא לי כל החשבוניות גם אם אין לו קישור. אז הוואר לא יעשה את זה, הוואר תמיד רק אם יש קישור. אז הוואר לא היה מגלה את זה. אוקיי, ועוד שנייה אני אעבור על left joint, right joint, בסדר? זה חשוב. מה שאנחנו רואים פה זה שילוב, שתי טבלאות, חייב להיות לי בשורות, רק בשורות שיש לי אותו מספר, הוא יחבר אותם. מה שאין לי אותו מספר, הוא לא יחבר אותם. ולכן, אם מישהו לא היה בהזמנות, הוא לא הזמין אף פעם, הוא לא מקום. לכן, חייב להיות שרק, מראה רק לקוחות שכבר קנו בעבר, התשובה הזאת נכונה. מראה את נתוני החשבוניות, בלי הפריטים. מה זה פריטים? רק קצת אכזרי השאלה הזאת. צריך קצת לחשוב. אם יש לי חשבוני שיש בה שלושה פריטים, איפה הייתם מפעימים על החשבון? הרי בחשבונים אני לא יכול לשים את זה, אני רוצה לראות בדיוק איזה פריט. איך הייתם עושים את זה? או האם הוא פותח אותה לשים, דוגמה כמו בכיתה. אוקיי? אני חושב שבדיוק הדוגמה הזאת. אז אני אפתח פה עכשיו עוד טבלה, וקראנו לה, לא בכל דרך קראנו, לא, אני חושב שעשינו לי קורסים וסטודנטים. אבל יש לי סטודנט שרשום כמה קורסים. בסדר? יש לי, הנה דוגמה, יש לי טבלת סטודנטים, טבלת קורסים. כל סטודנט יכול להירשם למספר קורסים. בכל קורס יכולים להיות הרבה סטודנטים, זה רבים לרבים, אני חייב טבלה. קישור, יהיה אחר, אז פה יהיה לי פה עמודה אחת, פריימרי קי,
פרולר, זה יהיה משוייך לאן? לכאן, נכון? הראשון. תהיה לו את המספר הזה. פה מה יהיה לי? פריימרי קי של אייטמס. אוקיי, הוא יהיה מחובר, אם היה לי עוד טבלה של מלאי, אז כמובן המודד זה אייטמס. זה יהיה מחובר כאן. כלומר, לכל אורדר יכולות להיות כמה הזמן, כמה פריטים. כל לקוח יכול לעשות כמה הזמנות. זה ההיגיון. לקוח יכול כמה הזמנות. בכל הזמנה יכולים להיות מספר פריטים. אז מאחר יש לי רק את שתי הטבלות האלה, הטבלה הזאת לא קיימת מספר פריטים, אז אני לא יודע איזה פריטים הוא קנה. אז ד' גם נכון. בסדר? זה קצת קשה, אבל זה חובה לדעת. כלומר, בשליפה, בשליפה. ואת ה... מה השנים, הג'ין, איך, כאילו, אני... השאלה שיש מתנאים, שניהם כלים אחד בשני. כן. אז... טוב, אז כאילו, אז איך אתה אומר שכאילו לקוחות שקנו בעבר, אבל ההגבלה היא בעצם לקרוא לקוחות שקוראים להם ג'ין. או, רגע, לא סיימנו, בסדר. אז קודם כל, שנייה, סיגר דין נכון. חייבים לקרוא בעבר, נכון? אבל חייבים שיהיה ג'ין, לא יכול לסיימן. או, רגע, נשאר לחזור לאל. לבית, סליחה, משהו שהשארתי לסוף. אז C ו-D אומרים לי שזה חייב להיות לקוחות שקנו בעבר, ואני לא אראה את הפרטים שהם קנו. עכשיו, האם זה יכול להיות לקוח שהוא לא ג'ין? לא, למה? יש לי את זה בקונדישן של הוויר. אז זה חייב להראות לי נתונים ללקוחות ששמענו הוא ג'ין. למה קראתי לקוחות משום רבים ולא יחיד? מה קוראים יש לי כמה לקוחות שקוראים להם ג'ין? אז לכולם אני אראה וזה הוא הראי לא טוב, למה? אתה רוצה לדעת? כי אני אומר, אם אני אוכל ג'ין ספציפי, מה הייתי צריך להשתמש? הכי של משפחה. הכי שלו. ועוד תעודת זהות, אם זה משהו שהוא חד חד ערכי. או ג'ין, יכול להיות שיש לי מלא, ואז לפעול לקוחות, לשאול רבים, זה בסדר. אבל התשובה בי גם יכולים. אז כולם. זו השאלה קצת קשה, אם יש לי שאלה מהסוג הזה, אם לי גם יש, רק בסנריו קצת שונה. אז זה תשאירו לסוף אם אתם מסתבכים, אבל אתם לא אמורים להסתבך. מה הפקודה הבאה מבצעת? דרך אגב, המטרה של השאלה הבאה זה ללמד אתכם או להחזיר אתכם, לשים לב מה זה inner join. inner join זה עושה את אותה עבודה, עושה את אותה עבודה שהוויר עושה. הוויר פה, חיבר לי שתי טבלאות, נכון? הוויר פה, הוא חיבר שתי טבלאות. אני יכול לעשות, למשל, אם הייתי רוצה לעשות וויר, יכלתי לשנות במקום הוויר, הייתי יכול לכתוב את זה ככה. סילקתי את הוויר, רגע, את הוויר אני אשים כאן, זה יהיה בדיוק אותה פקודה, דרך אגב. רק צורת כתיבה שונה. וויר, את הוויר הייתי שם את הקונדישן, אבל את הקישור, אני לא חייב להשתמש בוויר, אני יכול להשתמש גם בפרום, פרום קסטומר C, inner join order on, או using, תלוי באיזה בסיס נתונים אני משתמש, on, ב-SQL, on, וסיימתי, בסדר? ואני לא צריך את האנד. הפקודה הזאת והפקודה הקודמת הן זהות לחלוטין. הקישור בין שתי הטבלאות, אם יש לי בוויר שווה, זה בדיוק inner join. inner join זה אומר שווה, בסדר? כן. אתה אומר לי, קישור בין טבלאות. אתה מדבר בעצם על קישור כמו שהיינו עושים מאחורי הקלעים, שהיינו מתחילים קווים, זאת כל דרך אחרת לעשות את הקישור. לא, פה אני אומר, שונה. אני אעשה את שאלה מעולה. כשעשינו קודם בדיאגרם, חשפתי לכם ללמוד את הפקודה, איך עשינו פורמרי קי שהתחבר לפריימרי קי. אוקיי? אז עשינו, מתחנו את הקו מהפריימרי קי לעמודה שזה אמור להתחבר, שמרנו את הדיאגרמה, והוא עשה את הפקודה, והוא קישר בין שתי הטבלאות. הוא יצר קשר פיזי בין שתי הטבלאות. למה הכוונה קשר פיזי? שמעכשיו והלאה, אם תרצה להכניס
במידה של הפורום אי, מספר שלא נמצא בפריימר ביטי בחדש, הוא לא יתאר, יפה. פה זה נועד לקשר אותם, זה יכול להיות אפילו סתם עמודות אחרות לגמרי. זה לא חייב להיות עם הפריימר ביטי בכלל. נגיד את הפריימר ביטי, יש לי 1.3567, כנראה, יש לי עוד עמודה אחרת, שזה, לא יודע, קטגוריות מסוימות של הלקוחות. את הקטגוריות האלה, אני רוצה לחבר אותם לקטגוריות של, לא יודע מה, קישור עם צורת סוג המוצרים של לקוחות, לקוחות שקונים כך וכך, לקוחות שקונים כך וכך. בסדר? אני עדיין יכול לחבר אותם בקישור הזה. הקישור הזה נועד, כאילו יש שתי טבלאות, תהפוך להיות על קידור עם טבלה. היא לא באה למה מיוחד מבחינה פיזית, איך אני לעשות, אוקיי? אלא מבחינת איך לשלוח את הנתונים. דרך אגב, אני רואה קישור כזה לא תוכל להכניס נתונים. אז זה לא מונע. לא תוכל להכניס? לא תוכל. אין קווירי של סלקט שאפשר להכניס בתוכו. אתה יכול להיות סלקט, תבחר נתונים, ואחר כך לעשות כניסות מעט. אז זה יעבור, אתה לא מיועד למה. אבל השאלה שלך מצוין. אז רגע, אוקיי. זה היה טוב לשונה הבאה לפעולה. נחלק את התשובה. אם אתה לא יכול להתבסס רק על קשר בלי ה-Web, חייב לרשום את ה-Web. כי זה מתקשר עם פריימרי קים, ואתה צריך לקשר את ה... לא, אבל אני יכול גם בסגנון הזה, הפורום עם הג'וין, הג'וין עושה את אותה עבודה של ה-Web. לא, הבנתי, זה הבנתי. אני אומר על הקטע של הקישורים, כמו שאמר לך, בטבלה של ה-Dive. כן, שם אתה חייב לעשות... שם אין את הוויה, שם זה בעצם, אם תסתכל בבנייה של הטבלאות, הוא מוצא לך קונסטרנט. לא רציתי להיכנס לזה, כי זה לא המטרה תחתית. זה לא מונע, צריך את הוויה הזה. נכון. בסדר? יפה. סכום של... אוקיי. עכשיו, מה הפקודה הבאה מבצעת? דרך אגב, זה כולם כבר יודעים, נכון? מי רוצה להגיד לי? יש לי פה C order number, סכום על מחירים. אני מקבל סך הכל. אז יש לי, חיברתי את שתי הטבלאות האלו, משתי הטבלאות האלה חיברתי ביניהם, ועשיתי group by. תמיד group by הולך עם אותה עמודה שתהיה לי, כי אז אני אדע, בכל אחד מההזמנות, אני מחבר את סך הכל המחירים של האייטמים. בסדר? סכום של כל הזמנה, בהנחה שאפשר להזמין רק פריט אחד מכל סוג. למה שמתי את הסוגריים? הייתי אמור מה לעשות? פריט כפול מחיר, נכון? זה פשוט מאוד לא שמתי פריט אחד. הלאה. כל זה גם עשיתי בשיעור. הלאה ממכם תעברו על ההבחנה בין inner joint, left joint, right joint, ו-outer joint. מה זה left joint? נתתי את הדבר קודם כל לקוחות עם ההזמנות, נכון? אם הייתי רוצה בכל מקרה את כל הלקוחות שלא עשו הזמנות, איך יכולתי לעשות את זה? שתי צורות. בוא נראה צורה אחת. אני מחבר את שניהם, נכון? אבל כשאני עושה את החיבור, הייתי רוצה לקבל את כל הלקוחות. בסדר? אז אם אני עושה customer, left join orders, left join הכוונה שהטבלה מצד שמאל, שזה הקסטומר, תביא לי את כולם. תביא את כל הקסטומר, ואני עושה לזה left join, אני לא עושה inner join, left join. תן לי את כל הקסטומר, לא משנה אם הם הזמינו או לא הזמינו. מה אני עכשיו מקבל? טבלה אורכה כאורך מספר הלקוחות. יכול להיות. בסדר? אם לקוח הזמין שתי הזמנות, רק לקוח אחד הזמין שתי הזמנות. אז כמה הזמנות, כמה הטבלה הזאת תהיה לי? Customers, left join, orders. כל אחד הזמין רק הזמנה אחת. חוץ מלקוח אחד שהזמין שתי הזמנות. אז זה לי כמספר הלקוחות פלוס אחד. נכון? אני בשבילו אקבל שתי שורות. בסדר? יפה. עכשיו חיברתי את שניהם. באיפה שיהיה לי לקוח שהוא לא הזמין, איפה, מה הוא ימלא לי באורדר? הוא יהיה שם נן, נכון? יהיה נן. אז אני יכול לעשות את החיבור, ויש פקודה גם שנקראת heading, אוקיי, או יותר נכון, where, ואז לוקחת אחת העמודות של האורדר, is נן, שהוא באמת ריק. ואז אתה מקבל כל הלקוחות שלא היה להם הזמנות. אבל זה לא רק מוצא.
רק להרחבה כללית. בסדר? אז יש גם left joint, יש right joint, אם אני רוצה את כל ההזמנות שאין להם לקוח, לא תהיה אפשרות למצוא איזה משהו שיש לי בנק במערכת, לא אמורה לאפשר שיהיה לי הזמנות שאין להם לקוח, נכון? ולכן אני אעשה right joint, אני אקרא את זה. Outer joint, זה אומר לו, תביא לי את כל הלקוחות ותביא לי את כל ההזמנות. יש חיבור, אין חיבור, לא מעניין. בסדר? ואז אני אקבל הרבה מאלו, את כל אלו, ואני אקבל את כל אלו. כמה שורות אני אקבל בסך הכל בקווירי, נשאר לנו את זה בתרגיל, ואולי יהיה לכם את זה במבחן. אוקיי, אני חושב שזה מכסה את רוב החומר. שימו לב שנל זה לא... כשהוא כותב לי, כשהמחשב כותב לי בעמודה מסוימת, זה נל, זאת לא אומרת שכתוב שם נל, זה אומר לי ריק. בסדר? יש לנו את הרבה גם, יש הכנה בנגלית לנל, אני לא אכנס את זה. אוקיי, לא כאן, לא רק נעשה את זה. בשביל בנגלית ונל אותו דבר במיוחד. אוקיי? יש לי מה זה טיפה, כמו שתתקדם בג'אמבו, אז שם הוא נכנס להכנה בנושא. ולפעמים, דרך אגב, מישהו יודע מה ההבדל בין שווה, שתי שווים ושלוש שווים, אולי נצא לראות בפייק. אוקיי? בין אחד לשתיים. שווה אחד זה היה... שווה זה סיים. זה שווה לזה, תשים את זה לפה. שתי שווים זה בדיקה עם זה שווה לזה. מה זה שלוש? שלוש זה זהות. אוקיי? אבל זה... זה אני גם לא אלמד אחר, אבל זה מאוד חשוב במערכות מסוימות. אבל בסמסטר הבא אנחנו נעשה חזרה על פייתון, חלק מהשיעורים, אבל אני אתחיל עם הקורס, זה כבר יהיה, יהיה לכם מערכת שכבר עם כל הדבר, לא נהיה תלויים באם זה מק, לא מק, כל הדברים האלה מאחורים. אוקיי, יפה. שאלות אולי אני אתן לכם, דיברתי, חזרתי על מה שעשינו. תעברו על ה-SQLים האלה כי הם נותנים, למשל הדוגמה הזאת, כמה שורות אני אקבל כאן. כשיש לי גרופ ביי, זה כבר אומר לי שהוא ייתן לי פר קטגוריות באותה עמודה, נכון? אז בטח לא אחד. אז בית בוודאי לא. אלא אם כן יש לי עובד אחד. ואז הוא אומר לי מספר שורות כמספר העובדים, התשובה היא נכונה, אפשר לדעת. אז תסתכלו גם על הדוגמה הזאת. פה זה נקרא סאב קווירי, מאוד חשוב. מי שמסתכל, זה בעצם קווירי בפני עצמו. הוא נותן לי, מה הוא נותן לי? הוא נותן לי רשימה של ID. הוא נותן לי ID, איזה ID הוא נותן לי? שכל האלה שיתנו לעבוד לפני התאריך הזה. אז אני בעצם מקבל שורה של ID. בעיניי, הסאב קווירי הזה עכשיו הפך להיות מעין ליסט, כמו ליסט בפייתון. בסדר? עכשיו, הקווירי העליון, הראשי, כל מה שאני עושה לו, אני בוחר את כל העמודות מהטבלה הזאת, כאשר בעמודה עם קווירי ID, חייב להיות מתוך הרשימה הזאת. מישהו שיש לי בטבלה הראשית של hours, אם האמפלוי ID הוא לא בתוך הרשימה הזאת, הוא לא מעניין אותי. אני רוצה רק את האלו שהתחילו לעבוד מפני 2003. זה המטרה של SQL. יש SQL הרבה יותר מתוחכמים של אינטר בין השתיים, אבל זה לא לקורס הזה. דרך אגב, זה מקצוע בפני עצמו. איזה? 28 זה, כן, מספר שורות כמספר עובדים. בוא נראה להם כאן עשיתי טריק לעצמי. לא, לא, אני טועה. למה אני טועה? סליחה, הטעות שלי. אני הבטחתי שאני לא אתן שאלה כזו בבחינה. נקבל שגיאה. סליחה, טוב ששעת, אני מתנצל. פה ניסיתי להתחכם והבטחתי שאני לא אעשה, נדמה לי, לך הבטחתי, נכון? נכון. נכון, בגלל זה אני הנחתי כבר שכבר עשיתי את זה, אבל שכחתי שבזה, למה לקבל שגיאה? כי הוא לא ידע group by, כן? עכשיו אני אקבל מספר שורות כמספר העובדים. בסדר? דרך אגב, האמת, בכל מקרה תקבלי, אני חוזר בי, בסדר? אבל אני בחיים לא עושה את זה לבחינה. אתה תקבל את מספר הרשומות כמספר העובדים, רק פשוט לא תדע איזה שורה שייך לאיזה עובד. אוקיי, גם בלי הראשון, זה הכי נכון להגיד, אוקיי? אז בשבילי זה כמו שגיאה, אבל התשובה הנכונה היא שנקבל מספר שורות כמספר העובדים, אבל קווירי נכון,
זה כשאתה שם גם את ה-employee ID, תדע לאיזה שורה, לכל אחד מהעובדים, מה הסטטיסטיקה שלו. אבל הבטחתי שאני לא עושה דבר כזה, כי באמת זה לא המטרה של הקורס הזה. בקורס הזה, את החלק הזה, כן. כן, מיכל. אני מוכל בבקשה להתכן את הקורץ, מבחינת מהבחינה של ה-employee ID, וגם מה התשובה הנכונה. זה לא יעשה הבדל, גם בלי זה, התשובה הנכונה היא C. לא, לא, אני אומר, התשובה הייתה נכונה, לא השתנה. אני רק אומר, אם אני הייתי כותב את זה, לא תקבל שגיאה. אבל כל התשובות הנכונות זה א', אני אעשה את זה ל-C. אני אעשה את זה ואני אחליף, אני אעדכן את הקובץ, אין בעיה. אין בעיה, מיכה. אני חושב שזה התיקון היחידי שיש לנו. הנה, בכל השאלות הבאות, התשובה היא א'. את צודקת, את צודקת. אני אשנה את זה, אני אשנה את זה שג' היא התשובה הנכונה, כי זה גם מה שרציתי שיהיה. אני רציתי להתחכם מסיבה אחרת, ואני הבטחתי שאני לא אעשה את זה. אוקיי? אני אעלה את זה ככה, בסדר? אוקיי? וכאן התשובה היא א', אני אעשה את התיקון לשאלה הזאת.